מומלצי 2017 שלי. ריקוד ניצחון. היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי. אני לי, למי שלא מכירה אותי, נעים מאוד. ואני צילמתי את המדריך ללוק הזה, אבל היום אנחנו הולכות לדבר קצת על המועדפים השנתיים שלי. לשם הבהרה, אני פתחתי את הערוץ בספטמבר, כאילו יש דברים שהם מועדפים שלי הרבה לפני השנה הזאת, ואני אשתדל להעלות רק דברים שגיליתי השנה, ולא כזה דברים שפשוט הולי גרייל שלי. בכל אופן, אני אתחיל מאיפור, ובסוף יהיה גם קצת טיפוח, אז אם זה מעניין אתכן, תישארו לצפות, ואם זה לא מעניין אתכן, תישארו לצפות את החלק של האיפור, ואז זהו. טוב, סבבה? נראה לי שאני אעשה את זה לפי הסדר שבו אני כזה שמה איפור על הפרצוף שלי. נראה לי שזה טוב. אז לקונסילר, אני הייתי זמן מה עם השייפ טייפ וחיבבתי אותו, אהבתי אותו, אפשר להגיד עליו הרבה דברים, אבל הוא שייך לחברה ששייכת לחברה שמבצעת ניסויים בבעלי חיים ואני לא רוצה לתמוך בזה, אז השנה גיליתי את הקונסילר הזה של קולורפופ. מדהים, קוראים לזה No Filter Concealer, אני בגוון הכי בהיר, זה הקונסילר שיש עליי עכשיו, נראה לי שזה נראה די נייס, והוא עמיד, הוא לא נכנס לקמטוטים, יש לו כיסוי מאוד מאוד גבוה, אם זה מה שאתן מחפשות, והוא ממש מתשתש יפה, נבנה יפה, הכל יפה, אוהבת. ולמי שבקטע של קונסילר שהוא יותר קליל על האור ולאו דווקא עם הכיסוי הכי גבוה, אז השנה גיליתי את הקונסילר הזה של קטריס, זה ליקוויד קמופלאז', אפשר לראות שהשתמשתי בו לא מעט, אני ממש אוהבת אותו, הוא סופר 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 קליל על האור, גם הוא וגם זה של קולורפופ הם מאוד לא יקרים, הם כאילו בסביבות בין 25 ל-30 שקלים, בעיניי זה מדהים, כאילו לקונסילר כל כך כל כך טוב, אז ממליצה. מי שלא יודעת, אני השנה ממש ניסיתי למצוא הרבה תחליפים נטולי אכזריות לאיפור שלי, כי עד עכשיו די ניסיתי לסיים את מה שיש לי, אבל מהרגע שפתחתי ערוץ יוטיוב, נורא היה לי חשוב להמליץ על דברים שאני באמת עומדת מאחוריהם, שהם נטולי אכזריות. אז היה לי חשוב שבכל קטגוריה יהיה לי את המוצר שלי שאני אוכל להשתמש בו ושאוכל להמליץ עליו בלב שלם. אז לפודרה מצאתי השנה את הפודרה הזאת של Cover FX, זאת ה-Perfect Setting Powder, יש לה אריזה מושלמת, כי זו פודרה בתפזורת, אבל אני לא יודעת למה זה לא סטנדרט כאילו בכל פודרה, אבל בעיניי זה מדהים, וזה לא רק האריזה, הפודרה עצמה מהממת, אפשר לעשות איתה בייקינג, אפשר לפדר איתה את כל הפנים, היא לא מט מדי, כאילו היא נותנת גימור די חי לאור, האור שלי הוא מעורב, ואני מקבעת בעיקר את האזורים שהם יותר נוטים לשומניות, כאילו יותר את ה-T-Zone, אז לי היא טובה, היא בסוף היום אני עדיין כאילו נראית טיפולת שמנונית, אבל אני לא מחפשת פודרה שתייבש לי את החיים. אז אני אוהבת אותה, היא מקבעת את האיפור נהדר, ואני חושבת שהיא באמת תתאים להרבה סוגים שונים של אור, והיא שקופה, אז גם להרבה גוונים של אור. אז את מייקאפ גיק גיליתי לפני שנה, לפני יותר משנה, וזה צלליות שאני מאוד מאוד אוהבת, הצלליות הבודדות, אבל הצלליות אבקה הבודדות של קולורפופ זה משהו שלדעתי יצא רק בשנה האחרונה, והן מצוינות, יש להן צלליות דו-כרומיות מעולות, יש להן צלליות מבריקות מעולות, צלליות מט מעולות, אין לי מילה אחת רעה להגיד על זה. כל מה שאני ניסיתי, ממש ממש מעולה, אז אם אתן מחפשות צלליות בודדות, כאילו לקנות גוון גוון ולא בפלטה, אני ממש ממליצה על הצלליות של קולורפופ. זה היה מבחינת צלליות בודדות, מבחינת צלליות בפלטה, Juvia's Place, אז הן די מככבות בהרבה סרטונים שלי לאחרונה, ויש לי גם סרטון שהוא קצת סוקר את החברה ומשווה בין שתי הפלטות שהרגע הראיתי לכם. הן לא יקרות, הפורמולה מהממת והצלליות המטליות שלהן הכי טובות שניסיתי. באמת, ברמה הזאת. ויש צבעים כל כך יפים ומיוחדים. אין, לא יוצאות עוד פלטות עם גוונים כל כך מיוחדים. ואני ממש ממליצה בלב שלם. אני בכלל דיברתי על צלליות בלי לדבר על בסיס לצלליות. אז זה הבסיס שאני גיליתי השנה, זה פוטו פוקוס של Wet n Wild, זה בסיס שאין לו צבע, אין לו גוון, הוא יעבוד על כל אחת ופשוט צריך לקבע אותו עם צלית בגוון העור שלך ואז גם יש כיסוי וגם יש עמידות. הוא מעולה למי שיש לה אפפיים שומניים, אפפיים מכוסים, כמו שלי, אפפיים שומניים ומכוסים, כמו שלי. הוא מאוד מעצים את הגוון של הצלית ששמים מעליו, הוא מעלה את העמידות, הוא כן דביק,
זו הצורה שבה הוא מעלה את העמידות, אז צריך לקבע אותו לפני שמניחים מעליו עוד צליות, אחרת הן ידבקו איפה ששמים את המברשת ויהיה קצת יותר קשה לטשטש אותן. למי שלא רגילה לעבוד עם פריימרים, זה ככה הטיפ שלי, אבל ברגע שמקבעים איתו, מקבעים אותו, הוא פשוט מחזיק את הצליות כל היום. עד שהם מסירים, הצליות לא נכנסות לכפר, וזה כאילו הבעיה העיקרית שלי, של מי שיש לה אפפיים שומנים ומחוסים. אז לא יכולה להמליץ עליו מעבר למה שכבר עשיתי. מעולה. אז להיילייטר, יש לי אחד שהוא כזה, הוא ממש רמאות, כי יש לי אותו בערך חודש, אני רוצה להגיד. זה הפיור נוד, זה מה שיש עליי עכשיו, וזה פשוט, זה כאילו כמו מין פורמולה חמאתית כזאת, היא מאוד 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 רכה, מאוד זוהרת, אבל זה מין זוהר שהוא לא מנצנץ. קיצר, אם את רוצה לראות כמו ונוס של בוטיצ'לי, אז זה מה שוונוס שמה. כאילו, יש מסביבו מלא הייפ, אני יודעת, אבל בעיניי הוא מוצדק, והנה, ניסיתי אותו, ואני באמת, באמת ממליצה עליו. אם יש לכם מישהי חברה שמגיעה מחול או שגרה בחול, תבקשו ממנה לשלוח לכם את זה. כולל המחיר משלוח, זה עדיין כל כך הרבה יותר שווה מהיילייטרים הרבה יותר יקרים שניסיתי. אופרה. זה היילייטר מושלם. גם ליום-יום, אבל גם, כאילו, אפשר לבנות אותו ולהגיע כן לאיזשהו וואו. פשוט גורם לאור לראות מדהים. אני חושבת שאני אסיים את הכרטיס זיכרון רק על ההיילייטר הזה, אז פיור ניוד של אסנס מומלץ. ופלטת היילייטרים שאני גיליתי, אני לא יודעת אם זאת תהיה הפתעה בשבילכן, אבל זו הפלטה הזאת של BH Cosmetics. יש להם פלטה כזה עם גוונים שהם יותר כזה זהב, שמפניה, דללה. לא קניתי אותה כי יש לי היילייטרים בגוונים האלה כבר, ואין לי צורך להחליף אותם. אבל מה שאני אוהבת בפלטה הזאת זה היילייטרים צבעוניים, שזה כאילו תודה לי שבחרתי השנה לנסות היילייטרים צבעוניים. לא חשבתי שזה יהיה הקטע שלי בהכרח, אבל זה לגמרי כן. מה שאני ממש אוהבת בפלטה הזאת זה שאין להם גוון בסיס. אם אני שמה אותם, אז אין פס של צבע, יש רק ברק. זה אומר שאני יכולה לשים היילייטר סגול בלי שהלחי שלי תראה סגולה. כאילו רק כשהאור פוגע בו פתאום רואים כזה מין ברק סגול, וזה מהמם. פורמולה מצוינת, צריך כל כך מעט כדי להשיג מלא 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 ברק. אני ממש אוהבת, ממליצה בחום, ויש מראה די ענקית שאפשר להתאפר איתה, זה מה שאני עושה. אז BH Cosmetics, גם זול, זה עולה איזה 40 ומשהו שקל לשישה היילייטרים ענקיים, וגם ממש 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 מצוין, כאילו עובד מדהים. קצת דילגתי לפנים, אבל יש לי עוד מוצר עיניים, זאת המסקרה הזאת של אסנס, זאת הלאש פרינסס, פולס לאש אפקט, זה הלאש פרינסס הירוקה, ככה אני מתייחסת אליה בעולם, אני מאוד אוהבת אותה, היא עולה איזה 15 שקלים, לא יודעת, 16, whatever, היא פשוט יותר טובה ממלא מסקרות הרבה יותר יקרות שניסיתי, אז אין לי שום דבר רע להגיד עליה, היא מצוינת, היא לא מתפוררת במהלך היום, היא מפרידה, היא נותנת נפח, מעולה, תנסו, פשוט תנסו, בשביל 14 שקל, פשוט תנסו. אני חוזרת לעיניים. השנה ניסיתי את הטאטו ליינר, עוד מוצר עם הייפ מטורף, זה מה שיש עליי עכשיו, זה פשוט האייליינר טוש הכי טוב שניסיתי, גם מבחינת נוחות וגם מבחינת עמידות. מבחינת נוחות הוא פשוט אפשר לצייר איתו קו, והוא כזה לא מדלג, והוא לא יבש, הוא כאילו דיו, כמו דיו שלא נגמר, אבל הוא גם לא נוזלי מדי ברמה שזה כזה מין מחלחל לקמטוטים וכזה מין מדמם, קוראים לזה, לא יודע. הוא מאוד אטום, מאוד שחור, כן חייבים לשקשק אותו לפני כל מריחה, כי הפורמולה שלו כזה מין מפרידה את עצמה, ואם אי פעם החזקתן אותו ועשיתן סוואץ' והוא היה כזה מין מימי אפור כזה, חייבים להרבב. אם לא מרבבים זה גם לא עמיד כמו שזה אמור להיות. ובתור מי שיש לה אפפיים שומניים, זה היחיד שלא עובר לי לאפף העליון. הוא לגמרי שווה גם כל שקל, הוא לא זול. הדבר היחיד שאני לא אוהבת פה זה שהוא, יש לו גימור קצת מבריק, הייתי רוצה שהוא יהיה מט, אבל אפשר לקבע אותו עם צלית שחורה, ותכלס זה כאילו לא כזה, זה לא מספיק מפריע לי. אוקיי, אז השנה התנסיתי בפורמולה חדשה בעצם, שיצא של קולורפופ, זה ה-Blotted Lips. זה הגוון קנדי פלוס, זה הגוון הכי יפה שניסיתי מהפורמולה הזאת.
זה פורמולה שהיא מת לחלוטין, היא שקופה קצת, כאילו אפשר לבנות אותה. אני אישית מאוד אוהבת אותה כי היא פשוט דוהה נורא נורא יפה, כאילו כל הגוונים האלה דוהים בצורה מאוד יפה במהלך היום, הם לא עוברים במגע כל כך, ואפשר לחדש, אז זה כאילו הטוב מכל העולמות. ויש לי גם את האולטרה סאטין, עכשיו לא גיליתי אותם השנה, לשמחתי, אני כבר יותר משנה איתם, נראה לי. זה הפורמולה של קולופופ שאני הכי הכי אוהבת, זה מה שיש עליי עכשיו, יש לי מיליון גוונים שלהם, הלוואי והיה לי את כולם, נוחים, מדהימים, אבל לא על זה אני רוצה לדבר, אני רוצה לדבר על זה. זה אקווריוס, זה הקולאב עם קאטלין לייטס, אפשר לראות שנמחק ממנו כל זכר למשהו, כי הוא כל הזמן בתיק שלי, אני מתה עליו, זה הניוד המושלם, חולה עליו. בואו נחזור שנייה לגבות. וואו, אני גרועה בזה. אולי שנה הבאה, אם עדיין יהיה לי ערוץ יוטיוב והאנושות לא תיכחד, אז אני אעשה סרטון קצת יותר נורמלי. זה המייק מי בראו של, באתי להגיד בנפיט, של אסנס, זה חיקוי של מוצר של בנפיט, כמו רוב המוצרים של אסנס. כאילו המוצר עצמו מעולה, הייתי שמחה אם האריזה לא הייתה כל כך, כאילו מנסה להתחקות, כי יש מלא מסקרות לגבות, זה לא שהם המציאו עכשיו את הגלגל, זה לא שעכשיו הם חיקו גוון או משהו כזה, כאילו זה מסקרה לגבות, יופי, תעשו, אבל למה אתם צריכים כזה לחקות את האריזה? בכל אופן, זה מסקרה לגבות, למקרה שלא הבנתם את זה, יש לה גוון, יש לה סיבים, אם אתן עצלניות כמוני ואתן רוצות פשוט כזה טיפה להדגיש את הגבות זה מעולה, אם אתן עצלניות כמוני אבל יש לכן יום טוב ואתן גם ממלאות את הגבות ואתן רוצות לקבע אותן במקום זה מעולה, ואם לא בא לכן לעשות כלום לגבות אז אל תעשו, אתן לא חייבות, אני האלוהים של לא לעשות שום דבר לגבות. בכל אופן יש רק שני גוונים, זה החיסרון העיקרי של מלא מוצרים של אסנס, המבחר הגוונים, אבל הגוון הקיים מצוין לי, אם אתן כמוני אולי תאהבו אותו. לפני שאני אעבור לטיפוח, אני רוצה לציין מוצר אחד נוסף, שהוא לא בדיוק איפור, אבל הוא כאילו מבחינתי עדיין פייבוריט שלי. גם אותו גיליתי השנה, זה הטופ קוט של סש ויט. זה כבר השני או השלישי שלי. זה גורם ללק להיות גם עמיד יותר, וגם פשוט עמיד בפני כאילו החיים. אתם מבינות? זה לא רק שהוא לא מתקלף, זה שגם כאילו שום דבר לא, אני יכולה כזה. אתן יודעות, וזה לא יעשה לו כלום. את צריכה כאילו ממש להיות זהירה איזה כמה דקות, ואחרי זה את יכולה פשוט להמשיך בחייך ולא יקרה כלום. מדהים. אז בואו נדבר טיפה על טיפוח, ואז נסיים את הסרטון הזה. SPF 30 של Kiss My Face, הוא מצוין, הוא נספג ממש ממש בקלות באור. זה הרביעי שלי בערך, אמנם לא גיליתי אותו השנה, אבל חשבתי להמליץ עליו פה בערוץ, והוא ממש מצוין, הוא כאילו יש בו לחות ויש בו הגנה. לקיץ הוא מושלם, בחורף אני מוסיפה לו איזה שתי טיפות שמן וחולה עליו, נספג, מדהים. אני משתמשת באותם מילים כדי לתאר אותו, פשוט מעולה. חוץ מזה יש את המי פנים האלה של סבוקלם, הם מצוינים. טיפ שגיליתי אחרי שקניתי אותם כבר זה שכאילו יש ללייף סדרה שלמה של מוצרים שזה בדיוק אותה פורמולה כמו של סבוקלם. אז אם אתן אוהבות את הקרם לחוץ של סבוקלם, תבדקו את זה של לייף. אבל את זה שנמצא ליד סבוקלם, כאילו בסופר פארם, זה כזה מין סדרה סנסיטיב או משהו כזה. אז ממליץ, כאילו פעם הבאה נראה לי שאני פשוט אקנה את זה של לייף, אבל אין את כל המוצרים של סבוקלם, זה רק כמה. אז לזה כן יש דיופ אצל לייף, אבל זה טונר מצוין. לא אמרתי אפילו מה זה, מי פנים לא רגיש. יש בזה לקטיק אסיד, גלייקוליק אסיד, כל מיני תמציות צמחים, זה מריח מהמם. אני שמה את זה כל ערב אחרי שאני מסירה איפור, וזה פשוט כאילו עושה לי אור חלק בטירוף. פעם הייתי משתמשת הרבה בפילינג גרגרים, פילינג פיזי, ואני כבר המון זמן לא משתמשת והאור שלי חלק מתמיד. אז אני חושבת שזה מאוד קשור, זה חלק מהעניין. ויש לי מוצר של פיקסי, שזה לא מה שאתן חושבות. כולן ממליצות, או לפחות הדאסשר האהובתי, המליצה על הגלייקוליק פיל פאדס, ובאמת יש לי אותם, אני משתמשת, והם אחלה, והם כזה עושים ממש פילינג יפה ועדין וזה, אבל זה Lash Nourish Makeup Remover Pads. זה פשוט פדים שיש בהם כזה כל מיני שמנים שאמורים להעשיר את הריסים, ואני מסירה איתם את איפור העיניים, וזה מסיר איפור עמיד בקלות היסטרית. כאילו אני כזה לא צריכה לשפשף, לא צריכה לעשות כלום, מעולה, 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 ממש ממש ממליצה. ויש לי מוצר של The Ordinary, אני התחלתי להשתמש בדי הרבה מוצרים של The Ordinary, אבל המוצר שאני חושבת שעשה לי הכי הרבה הבדל באור זה המוצר הזה, Vitamin C Suspension 23% with Hyaluronic Acid Spheres 2%, שם מפוצץ, בפועל זה חומצה אסקורבית בריכוז של 23%, זו נגזרת יציבה של ויטמין C, ואני שמה את זה על כל הפנים בלילה. הייתה תקופה שהשתמשתי בזה פעמיים ביום גם, כי יש לי פיגמנטציה
באזורים האלה, וזה פשוט ממש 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 עזר להבהיר את זה. יש לי פנים מאוד לא רגישים, וזה כן שרף בכמה שימושים הראשונים, שרף. כאילו זה לא היה בלתי נסבל, אבל הרגשתי את זה, זה יקצץ. אז קחו בחשבון שאם יש לכם אור רגיש, אולי 23% ישר זה too much. ובאמת אחרי איזה 2-3 שימושים כבר הפסקתי להרגיש את זה. עכשיו שאני שמה את זה על הפנים, אני לא מרגישה את זה. אז תדעו שזה משהו שהוא קורה, אבל כן, אני ממליצה על זה מאוד. ודבר נוסף שהכנסתי לשגרת הניקוי פנים, זה הדבר הזה, זאת מטלית מיקרופייבר שהיא מיוחדת לפנים. כאילו בהתחלה אמרתי, אוקיי, אני רוצה מטלית מיקרופייבר, פשוט כזה קניתי מטלית מיקרופייבר לניקיון כללי, והיא פשוט, וואו, היא עשתה לי את האור כל כך הרגיש, כאילו עשיתי את זה על העיניים לשנייה, והעיניים שלי, האור הרגיש כאילו מישהו דפק בי אגרוף, באמת, זה פשוט לא, אני לא ממליצה לזה בשום צורה, אני ניסיתי כדי שאתן לא תצטרכו. אל תקנו את הרגילות, אבל זאת עולה איזה 6 שקלים או 3 שקלים, משהו מגוחך כזה באיבי. אני פשוט מרטיבה אותן ושפשפת על הפנים, על העיניים, על השפתיים, זה מוריד הכל, ואז אני שמה על זה קצת סבון ומשפשפת כדי לנקות את זה. את הפנים עצמם לא צריך סבון עם זה. זה פשוט שואב את כל האיפור ואת כל הג'יפה, ואז אחרי זה אני עוברת עם מי פנים על כל שאר הפנים, וזה מדהים. הדבר האחרון באמת, זה הדבר הזה, זה no shit. קרים דיאודורנט, זה מה שזה, זה פשוט דיאודורנט קרם, והוא מריח ממש טוב, הוא טבעי, אין בו אלומיניום, אין בו אלכוהול, אין בו שום דבר כזה. לי אישית הייתה בעיה די הרבה זמן, שהרבה דיאודורנטים, גם בלי אלומיניום, גם בלי אלכוהול, גם כאילו מאוד טבעיים, מאוד גירו לי את בית השחי, וזה ממש פתר לי את זה. כבר סיימתי אחד כזה, וזה לחלוטין מונע ריחות במהלך היום, זה לא אנטי פרספירנט, כן מזיעים עם זה, זה טוב. אנטי פרספירנט זה מאוד מאוד גרוע לאנשים, זה סותם את הנקבוביות של הזיעה בצורה זמנית, רק שכל הרעלים מצטברים שם, ואתן יודעות למה זה קרוב. יש קשר ישיר בין אנטי פרספירנט לבין סרטן השד, אני לא ממליצה על זה בכלל, וזה לא אנטי פרספירנט, זה פשוט מונע את הריח, זה מנטרל ריחות. אלה היו המומלצים שלי לשנת 2017. או לפחות לכמה חודשים שאתן מכירות אותי פה מיוטיוב. אז אני מקווה שנהנתן, אני חולה על סרטונים מומלצים, אני אוהבת את זה, לא יודעת, זה כיף לי, ואני אישית לא ממליצה על שום דבר שלא ניסיתי אותו בעצמי. אתן לא תראו אצלי סרטונים של רושם ראשוני או משהו כזה, אני חושבת שזה סופר מטעה. כיף לצפות בזה, וגם אני מבינה למה כשמשהו רק יוצא, אז רוצים לראות ישר את החוות דעת, אבל אני משנה את דעתי לגבי דברים. אני רוצה לנסות. אני רוצה לגרום לדברים לעבוד, לראות מה הדרך הכי טובה להשתמש במשהו. אז אם אתם מתחברות, תירשמו לערוץ, תלחצו לייק על הסרטון הזה, תלחצו על הפעמון שתראו מתי אני מעלה סרטונים חדשים לערוץ. את הלוק הזה צילמתי, יש מדריך בערוץ, ואם הוא עוד לא עלה, אז אני עלה אותו, מן הסתם צילמתי אותו היום, כי זה מה שעליי, אז אני לא יודעת איזה סרטון אני אעלה קודם, אבל אם אני אעלה אתכם לראות, אז כאמור תרשמו לערוץ, ותודה רבה שצפיתן, נתראה בסרטון הבא.